צהריים טובים. אני אתחיל בקריאה מן הכתב, כפי שמקובל בכנסים אקדמיים, לפחות באלו שבהם אני עובדת להשתתף. ואז אני אמשיך בדיבור חופשי, כפי שאני רגילה לעשות באולם הזה, שבו עמדתי והעברתי, נכון לעכשיו, עשיתי לפני שעה את החשבון, 236 פעמים. אם אתם רוצים לדעת איך הגעתי למתמטיקה, נורא פשוט, X שיעורים כפול X שנים שבהם אני מלמדת בפקולטה לעיצוב בחולון, בזור הכיתה. אבל אני אתחיל בקריאה מן הכתב. לצד כתבות על גבר נוסף שרצח את אשתו ועל העימותים הנמשכים בהונג קונג, יכלו מנויי המהדורה האינטרנטית של עיתון הארץ לקרוא הבוקר כתבה, עתירת מילים ותמונות, על אודות התערוכה הרטרוספקטיבית המוקדשת ללאונרדו דווינצ'י, שנפתחה לפני 10 ימים במוזיאון הלובו בפריז. אחרי שהבנו שהלאב לא עמד מעולם בדדליין, אנחנו מוזמנים לקרוא בכותרת המשנה שציטוט, האומן הדגול הזדהה מעל הכל כאיש מדע וביטל את ההבחנה בין אומנות ורעיונות, סוף ציטוט. עוד כתבה בסדרה אינסופית של כתבות העוסקות במי שעל פניו כולנו מכירים. עוד תערוכה בסדרה כמעט אינסופית של תערוכות המוקדשות ליצירותיו, שגם אותן, כך נדמה, כולנו מכירים. והתירוץ אותו תירוץ. 500 שנים חלפו מאז שהלך לעולמו. לאונרדו דיסר פיירו דה וינצ'י נולד בווינצ'י, רפובליקת פירנצה, ב-15 באפריל 1452. והלך לעולמו באמבואז, ממלכת צרפת, ב-2 במאי 1519, כשהוא בן 67 שנים. באמבואז הוא גם נקבר, ושם, לצד מצבת הקבר המשוערת שלו, החלו אירועי ה-500. 500 שנים למותו. זה לא שבשנת 1952 העולם שכח לחגוג את יום הולדתו של האיש. וכך, בלונדון הוצגו אז רישומים של לאונרדו מאוסף המלכה באקדמיה הלאומית לאומניות, ובמילאנו נחדף מוזיאון המדע והטכנולוגיה הנושא את שמו. למען האמת זה קרה ב-1953, כי מי אנחנו שנעמוד בדדליין? יצירתו האמנותית ויצירתו המדעית זכו למעמד שווה, אפרופו כותרת המשנה של הכתבה מן הבוקר. ברוחה של התקופה ציינו מדינות שונות את יום ההולדת בבולים שהנפיקו לכבוד האירוע המרגש. מובן שב-2019 הכל גדול יותר, מיוחצן יותר ומגוון יותר. גם התחרות גדולה יותר. זאת ועוד, כולם מרגישים שיש להם חלק בשמחה. מי שנולד בווינצ'י ומת באמבואז, עבד בפירנצה, מילאנו, מנטו, ונציה ורומא. ויצירות שלו הגיעו בין היתר לפריז, לונדון, מינכן, סנט פטרסבורג וקרקוב. ברור שאף לא אחת מן הערים האלו ויתרה על חליבת הפרה הקדושה הנמצאת ברשותה. אבל זה לא הפריע גם לאתונה, מונטה סן סבינו, ביג'בנו, ירושלים וערים רבות וחשובות נוספות להשתתף בחגיגה. וכך, כל העולם כולו מציין השנה את מה שהאיטלקים מכנים לאונרדו צ'ינקווצ'נטו. אני מקפידה לציין את השם האיטלקי, מפני שלכל מי שיודע משהו על תרבות איטליה, המספר צ'ינקווצ'נטו איננו סתם מספר, אלא שמו של מותג, אייקון, קלאסיקה, מיתוס, יצירת מופת. הכוונה היא כמובן לפיאט 500, פיאט צ'ינקווצ'נטו. הקישור בין שני הצ'ינקווצ'נטי אינו מקרי. ולראיה, כבר בשנות ה-60 של המאה הקודמת, חשבו אנשי משרד הפרסום של חברת המכוניות הטורינזית, שנכון לפרסם את המכונית, שלמען האמת איננה זקוקה לפרסום, באמצעות לאונרדו ובאמצעות יצירתו המפורסמת ביותר. מונליזה, בכבודה ובעצמה, יושבת ליד ההגה, מחייכת כתמיד. בעוד שהכותרת שואלת האם ייתכן שלאונרדו הוא שתכנן את הפיאט הראשונה. ייתכן שכן, נכתב בהמשך. שהרי לאונרדו, כפי שיודע כל תלמיד בבית הספר, היה גם אומן וגם מהנדס.
הוא צפה את גשר התומכות, המטוס והצוללות. מי אדם שיוכל לומר שהמכונית חמקה מהחזון מעורר ההשראה שלו? סוף ציטוט. מונליזה מצידה תומכת כמובן במרכיב החשוב לא פחות, היופי. פיאט, מוסיף הטקסט ומבהיר, היא התערובת האיטלקית המובחרת ביותר של אומנות והנדסה. סוף ציטוט. לא הייתי טורחת לנתח את הפרסומת הזאת על מערכת היחסים שהיא מקיימת בין תמונה למילה, אלמלא העובדה שאנחנו באים לעסוק היום במקרה יוצא דופן יחסית בהיסטוריה של התרבות האנושית. מקרה שבו לא זו בלבד שהיוצר נע בין שדות יצירה שונים כל כך, השזורים זה בזה עד שקשה להפריד ביניהם, אלא שלעיתים מושא היצירה, מונליזה במקרה דנן, והיוצר, לאונרדו, מחליפים ביניהם תפקידים, ככל שהדבר נוגע באופן שבו שניהם נתפסים כגיבורי על וכנציגים של רעיון. בדיוק כשם שהחולצה הזו מבהירה שלא תמיד נוכל להגיד איפה עובר הגבול המדויק בין מרלין מונרו, האישה בשר ודם, מרלין הפרסונה מיצירותיו של אנדי וורהול ואנדי עצמו, כך מונליזה, הלא היא ליזה דה ג'וקונדו ומכאן לה ג'וקונדה ולאונרדו דה וינצ'י, חולקים ביניהם בדרכים רבות ומגוונות את התהילה. ובעיקר משמשים שניהם פרזנטורים של מגוון רעיונות הנוגעים בכל מה שהכנס הזה בכלל, וההרצאה הזו בפרט, עוסקים בו. אומנות ועיצוב, וכמובן שגם הנדסה ומדע, מקוריות והשראה, יופי ואיכות. בובת ברבי של מונליזה ובובת מגנט של לאונרדו, אחד הם, ושניהם היו למוצרי צריכה. מצד המחקר, מונליזה ממשיכה לתרוד את מלוכתם של החוקרים באשר לזהותה האמיתית, מצבה ההורמונלי, טיב חיוכה, ואף העובדה שאולי סבלה מעודף כולסטרול שלא נדע. ואילו לאונרדו בתורו זוכה לדיונים הנוגעים לא רק בגאוניותו, אלא גם, כתוב בעיתון, אני לא אחרת, אלא גם בעובדה שאפשר וסבל מהפרעות קשב וריכוז, היפראקטיביות ושלל נקודות למידה. לעתים הם מתקיימים בנפרד, אבל איכשהו הם תמיד מהדהדים האחד את השני. לעתים, ממש כמו בחוצת מרלין וורהול או בפרסומת לפיאט שהוזכרו כאן, הם זוכים לדור בכפיפה אחת. כשהיא תורמת את יוקנה המצודד, והוא תורם את שמו מלא מובן המילה. אגב, חומר למחשבה על סוגיות של מין ומגדר וחלוקת התפקידים המסורתית של היא הפרצוף והוא השם, אבל קצרה היריעה וכו'. וכך, שנת 2019 היא בין היתר שנת לאונרדו, והיא עמוסה בתערוכות המוקדשות ללאונרדו, האיש והאגדה. מצד אחד נדמה לנו שראינו הכל, והחידושים והריגושים שיש בכוחם של מוזיאונים להציע לנו בטלים בשישים. מצד שני, נדמה לי שדווקא הכמות הכמעט אינסופית מעידה על רבוניותו של איש הרנסנס, על העניין שהוא ממשיך לעורר ועל מורכבותו האפשרית של הדיון בו וביצירתו. איש השקולות אמרנו, וצב נינג'ה. ריבוי זה של יצירות ושל תערוכות שמתקיימות בעצם ימים אלו מחייב איזושהי התכנסות. כשדקן הפקולטה לעיצוב, פרופסור דודי רבט, פנה אליי בבקשה להרצות בכנס, היה לי ברור שאני הולכת לשלב בין השדה האקדמי שממנו הגעתי לבין המקום שבו אני מלמדת, שלא לומר הכיתה שבה אני מלמדת, כלומר בין תולדות האומנות לבין עיצוב. וכך נולדה לה הכותרת מורשת הציור של לאונרדו בשדות העיצוב. כלומר, לא אדבר היום על לאונרדו כעל מעצב, סליחה, כמו כן לא אדבר על האופנים שבהם העיצוב של לאונרדו, או ליתר דיוק הגד הרשומה בנוגעים בעיצוב, היווה בסיס ומקור השראה למעצבים בדורות הבאים. ושוב, סליחה. אלא התמקד בלאונרדו הצייר ובאופנים שבהם ציורם שימשו נקודת מוצא לפעוליות עיצוביות שונות. זה השלב לציין שהגבולות וההבחנות, כמו גם אזורי השקה ונקודות הדמיון, המתקיימים בין הסודות השונים של האומנות לבין הסודות השונים של העיצוב, הם אינסופיים.
ובהכרח גם הדיון האפשרי בהם הוא אינסופי. ולכן אני מבקשת להתבקד בשאלות שנראה לי נכון לשאול אותן כל אימת שאנחנו עוסקים בסוג כזה או אחר של מה שניתן לחנות שאיבת השראה. וזה רלוונטי למעצבים באשר הם. כאשר חוקר נדרש לסוגיית היחסים המורכבים בין מקור למקוריות, הוא מוצא עצמו מתמודד עם שלוש שאלות מפתח. אחת, מהו מקור ההשראה, או נכון יותר, מה ראוי לשמש מקור השראה? שתיים, מה טיבו של המהלך, או מהו אופן השימוש במקור המסוים שנבחר כראוי? ועיקר העיקרים, לשם מה? או כיצד המקור המסוים של השאלה הראשונה, ואופן השימוש, המסוים בו, התשובה לשאלה השנייה, משרתים את השקפת עולמו של המלאכס, ומשורים לו לצאת אמירה חדשה ומקורית. לכן, כשאני מדברת על השפעת לאונרדו על שדה הייצור, אינני מתכוונת למקטרת הזו. עם כל הכבוד לחברת המקטרות האיטלקית עתירת המוניטין סרינלי, הוצאה מחודשת של תשעת המודלים של סדרת לאונרדו, הכוללת את יוקנו ואת המספר 500 המוטבעים על גבי הזרוע של כלי האישון, איננה באמת רלוונטית לדיון מעמיק במורשתו של רב האומן האיטלקי. גם תכשיטים שאימצו את אחד הרישומים היותר ידועים של לאונרדו, האדם הויטרוביאני, אינם מספקים חומר גלם ראוי לדיון. נורא מפריע לי שם משהו, אז סליחה. לדיון על שימוש תבוני, משמעותי, יצירתי ומקורי שעושים אומנים ואו מעצבים ביצירותיו בכלל ובציוריו בפרט. כדי לא לקפוץ בין ציורים שונים לתחומי עיצוב שונים, אבקש להתמקד בהשפעה של שניים מהציורים היותר מפורסמים של לאונרדו דה וינצ'י. תמונת המונליזה והסעודה האחרונה. ולבחון את השפעתם על מעצבים הפועלים בשדה של התקשורת החזותית. הטעם לבחירה מצומצמת זו מקורו בשני הקצוות כאחד. הקצה של לאונרדו מזה והקצה של המעצבים מזה. מצד האומן בחרתי בשתי יצירות שדומה שהכל נאמר עליהן, ובעיקר שתמו האפשרויות לעמדן למשהו שטרם ראינו כמותו. מצד המעצבים הגרפיים לעומת זאת, תאפשר סקירה ממוקדת בעבודות שלהם בחינה של הנחת היסוד הבאה. גם מיצירת מופת מוכרת ושחוקה עד זרה, ניתן לחלץ משהו מקורי. או כמו שהיטיב לבטא זאת מרק טוויין. מפרות קדושות מכינים את ההמבורגרים הטובים ביותר. השאלה היא, האם אתה יודע מה אתה רוצה לומר? האם אתה יודע איך לומר זאת? והאם המסר אכן עובר. האתגר הוא עצום, זאת יודע כל יוצר. יהיה השדה שבו הוא פועל אשר יהיה. ציטוט, עיבוד או ניחוס של יצירה שמעטים הם היוצרים שעשו לה מה שקוראים לעתים במקומותינו טייק אוף, נראה על פניו מבטיח. מי מהנוכחים כאן יוכל לספר לשאר הנוכחים שהוא מזהה בכיסאו של המעצב הדני, בנג'מין נורצמרק, את עקבות ציוריה של היפנית פוקו אוהדה. יש כאן מישהי שמזהה, איפה את? נהלי, טוב. אז אמת, היצירה המקורית להפליא, אבל מה הועילו חכמים אם אף אחד מאיתנו לא מזהה את מקור ההשראה? מצד שני, אין לי ספק שרבים, אולי רבים מאוד, מבין היושבים כאן, ידע לומר שהכיסאות האלו, שהכורסאות האלו מצטטות מי את ציוריו של הצייר ההולנדי פיט מונטריאן, מי את ציוריה של הציירת המקסיקנית פרידה קאלו. ולא, איני מציגה את יצירות המקור. אין צורך בכך. הן נעוצות עמוק עמוק בתאים האפורים של המוח הקולקטיבי. סביר להניח שלמראה הכורסאות האלו נטפח לעצמנו על השכם. נרגיש מאוד משכילים ועניינים, ומה אז? עם מה נוותר? ובעיקר, מה כל אחד מהמעצבים רצה להגיד? התנועה בין בחירה ויצירה שלצורך העניין אף אחד לא השתמש בה, וגם אף אחד לא באמת מזהה אותה, לבין בחירה ויצירה שכולם מכירים וחצי עולם כבר השתמש בה, מעמידה אתגר עצום, הן בפני היוצר, הן בפני הצופה, או לענייננו, הן בפני המעצב,
הן בפני הצרכן להשתמש. כאמור, אני מבקשת לנצל את ההזדמנות שנפלה בחלקי, להאיר סוגיה זו תוך התבוננות ביצירות משדה ייצור התקשורת החזותית, העושות שימוש בשתי יצירותיו המפורסמות ביותר של לאונרדו. מטרת בחינתו של המהלך, כמו טריוויאלי הזה, היא להציב שאלות מהותיות לשיח על אודות עיצוב באשר הוא, על אודות יצירה באשר היא. ואם נחזור לשלוש שאלות המפתח שהצגתי אך לפני מספר דקות, אזי דווקא הבחירה החוזרת ונשנית, הכל כך צפויה, נדושה, שחוקה, ואולי אפילו מאוסה ומקוממת, בדיוקן הנשי הספציפי הזה, ובסעודה האחרונה של ישו הספציפית הזו, מאפשרת בחינה מדוקדקת יותר של עצם הטיפול שמטפל כל יוצר, במקור השראה שבחרו בו איקס יוצרים לפניו, ובהכרח של המניע לבחירה ולפעולה בכל פעם מחדש. ועכשיו אני הולכת להרגיש בבית ולעשות את מה שאני עושה כאן במהלך השנה כולה, כלומר לדבר בעל פה, היות ואני מחויבת, איפה אדיר? כמה? עד מתי? שלוש ורבע. אז היות ואני מחויבת למסגרת זמן, מעת לעת, בכל זאת אני אמצא את עצמי אולי קוראת, שמה אסחף. אני מתחילה במונליזה. ולא, אני לא אתן הרצאה על היצירה הנורא קטנה, הנורא גדולה הזאת. אני רק אומר או אזכיר שאי אפשר כנראה להימלט מפניה. הגברת מקדמת את פנינו מבלי ש... אני לא יודעת מה אתכם, הזמנו אותה לעשות את זה, ברגע שבו אנחנו נוחתים בצרפת ועוד לפני שאכלנו את הקרואסון הראשון שלנו. למעשה היא המשווקת הראשית ואולי הפרזנטורית בה"א הידיעה, בפה הידיעה של צרפת כולה. והאמת היא שלא פחות משהיא נמאסה עלינו, אנחנו כנראה נמאסנו עליה, ויש רגעים שבהם היא ממש, אבל ממש עצבנית, כך למשל בגרפיטו של בנקסי, שאותו אולי אתם מכירים. ובינינו ובין עצמנו היא צודקת לגמרי. מלא להיות המשווקת הראשית או פרזנטורית העל של צרפת, אבל להיות מוצר צריכה, זול וזמין ושווה לכל נפש, זה כבר הרבה יותר ממה שהיא כנראה מסוגלת לצאת. וכך, עוד לפני שהגעתי למוזיאון, והתמונה הזאת צולמה בתחנת המטרו שלוקחת אותנו, כנראה את כולנו, למוזיאון על מנת לראות אותה. מצאתי את עצמי בחנות, קונה אותה ככרזה, תיק, ספל, מטריה, ואם יש כאן עוד איזשהו בדל סטודנט לעיצוב תעשייתי או לעיצוב מוצר, אני יכולה להגיד, מעצבים, תרגיעו, ראינו הכל. וכשאני נכנסת סוף סוף למוזיאון, נדמה לי שאף אחד מפרנסי המוזיאון לא מעלה בדעתו את האפשרות שאולי לא עלינו, באתי לכאן כדי לראות גברות אחרות, כמו למשל הפסל ההלניסטי בצד ימין, כמו למשל הפסל ההלניסטי בצד שמאל, וביניכם לביני הן ממש לא פחות יפות. נראה שכל הדרכים וכל החיצים מובילות למונליזה. וכשסוף סוף אני נכנסת לחדר שבו אני מוצגת, כל מה שאני עושה זה לצלם אותה, ולא רק אני. זה תקף ייגמר, פשוט כי התמונה תקף נגמרת, כן? תמונה אקראית, ולרוץ לספר לחבר'ה. וכמו שתמיד אני אומרת לסטודנטים שלי, אני רק שמחה, זה לא קורה לי הרבה שאני שמחה בגין העניין הזה, שאני יותר גבוהה מרוב היפנים, אז אני יכולה להציץ מעבר לכתף שלהם ובכל זאת לראות אותה. אז כן, אפשר לדבר על כך שהיא, בתור הפרוזנטורית של צרפת, הפכה, שנייה רק לפני, דומה שהיא נמצאת בכל מקום, יותר מאשר קים קרדשיאן והרבה ידועמיות אחרות. חפשו, תמצאו, ולא חשוב באיזו פלטפורמה אתם עובדים. אז בהקשר הזה אני רוצה להודות לשתי תלמידות שלי לשעבר, שתי חברות שלי בהווה, נתי וגל. איפה נתי? איפה גם? שלום, איזה כיף, שני פרצופים אוהדים. אני, לא שאתם לא, אחרים לא בסדר, אבל יש לנו. אז כן, אפשר לדבר על כך שהיא בתור הפרזנטורית האולטימטיבית של צרפת, וכפי שנראית תקף של ערכים אחרים, הפכה לזולה. ראו למשל את הפרסומת המאוד מרתקת הזאת, שאני לא ארחיב עליה את הדיבור, שמשרתת, כמו שאתם רואים, את חברת לופטהנזה הגרמנית.
ומאידך גיסה, במקרה הזה ניתן לדבר, והעניין גם דובר, על לא פחות ולא יותר מאשר חילול הקודש, ועל הסוגיה הזאת של חילול הקודש אני אדבר בהמשך. ולמרות זאת לא יעזור שום דבר. השפעתה של היצירה הכל כך קטנה הזאת על האומנות, אני מתחילה מן האומנות, היא בלתי ניתנת להכחשה. ואני אתחיל מן הדבר הכל כך טריוויאלי של חיתוך הדמות המוצגת, לא באזור הכתפיים, אלא בדיוק מתחת למקום שמאפשר גם את הצגת היד, המצאה של ליאונרדו. ואני אמשיך עם העניין של הטיית הגוף, ובכלל זה הראש, ובכלל זה הפנים, בזווית של שלושה רבעים, תוך הסדת העיניים לכיוון השני, את הכל אתם יודעים. זה המצאה, מה? המצאה ככל הנראה של ליאונרדו. אבל נמשיך עם השפעות ממוקדות יותר, ישירות יותר, ברורות יותר, חד משמעיות יותר, ואני עדיין בשדה האמנות הולכת רק על ארבע דוגמאות ידועות מן הסתם לכולם. ב-1919 החליט מרסל דושאן לשחוט את הפרה הקדושה. הוא נטל רפרודוקציה קטנה של היצירה, הוסיף לה, מה שנקרא במו ידיו, שפם, זקן תייש וחמש אותיות שכשאני קוראת אותן במהירות ובצרפתית, אני נושמת עמוק ומבינה שהעסק לא, פחות, לא פשוט. L-H-O-O-Q לא אומר שום דבר. L-H-O-O-Q לא אומר שום דבר. אלא שו-O-Q, חם לבטחת, העולם כמרקחה. זה מה שעושה מרסל דושאן ב-1919, כשהוא אומר לכל העולם ובני דודו, נשבר לי מכם, נשבר לי מהמונליזה, נשבר לי מהמוזיאונים, ובעיקר נשבר לי מהחוקרים ששואלים כל הזמן למה מונליזה מחייכת. למה מונליזה מחייכת? כי חם לבטחת, זה למה מונליזה מחייכת. ונידס עושה, כשמקיים כאן יום עיון לזכרו של המנוח מרסל דושאן, מן הסתם היצירה שלו, שהייתה לאחת הפרות הקדושות של המאה ה-20, תככב, אבל אין לי מושג מתי נגיע לך. כשנגיע ל-500 שנה למותו של דושאן, כנראה שאנחנו לא נהיה. כן, לא כדאי לך, הגנטיקה לא תעשה את זה, אבל לא ניכנס עכשיו לעניינים עצובים. ואני ממשיכה עם אנדי וורהול, דיברנו עליו רק לפני כמה דקות, שב-1963, החליט לשכפל את המונליזה ביצירה שלה הוא קרא, אוי כמה אמריקני, 30 are better than one, 30 טובות מן אחת. ולמעשה הוא עשה לה את מה שהוא עשה לידועניות אחרות, ובכללם ג'קי קנדי, את מה שהוא עשה למוצרי צריכה באשר הם. ורק אגיד בהקשר הזה, שתמיד כמו תמיד אני חייבת להביא את היצירה, לא רק בהקשר למקורותיה, אלא גם, אולי בעיקר, בהקשר למכלול יצירתו של אותו מנחס. אני ממשיכה עם קריסטו, שלצורך העניין באותה שנה, 1963, לגמרי מקרי, החליט לעטוף, מה שמאז יעשה, מה שנקרא עד בכלל, גיליון של השבועון הגרמני דר שפיגל, שנושא את דיוקנה של הגברת, כפי שהוא עוצב מחדש על ידי מרסל דושאן, אופס, כפי שהוא עוצב מחדש של חדש על ידי סלבדור דלי. והעניין הזה מאפשר לי לדבר, אני זורקת כאן רק רעיונות שנוגעים בשיח שאני מבקשת לקיים, על שרשור. כלומר, בעת הזאת אני שואלת את עצמי מי הוא מקור ההשראה ליצירה. האם זאת מונליזה של ליאונרדו? האם זאת מונליזה גברת חם לבטחת של מרסל דושאן? ואולי זאת מונליזה שמוטבעת בתמונתו של סלבדור דלי, ואולי אלו כולם גם יחד. דוגמה אחרונה משדה האומנות מציעה אותנו מחוץ לגבולותיה של תרבות המערב. יסומאסה מומימורה החליט להקדיש את המחצית השנייה של שנות ה-90 של המאה ה-20 לסדרה שהוא קרא לה Self-Portrait as Art History, דיוקן עצמי כתולדות האומנות, וזאת אחת הדוגמאות הראשונות ואותה סדרה שפרסמה אותו בעולם כולו. הוא התייחס למונליזה כאל הסלבריטי, כן, ידוענית בעברית, החשובה ביותר שמוכרת מוצר שלא קוראים תרבות המערב לצורך העניין ציטוט. והוא עושה כאן משהו מסוג שעדיין לא דיברנו עליו, תחת להשתמש במונליזות משורשרות,
כן, ליאונרדו דה וינצ'י, ואז מרסל דושאן, ואז סלבדור דלי, הוא מחליט להשתמש בו זמנית במספר יצירות שונות של ליאונרדו דה וינצ'י עצמו, וכך לצידה של המונליזה, אנחנו רואים כאן שימוש שהוא עשה ברישום אנטומי של ליאונרדו, כמו גם ברקע שאותו הוא שאל משתי גרסאות המדונה של הסלעים של ליאונרדו, יצירה שאפשר לראות אותה בפריז, אפשר לראות אותה בלונדון, עם איזה של הבדל בין שתי הגרסאות, שאני לא אדבר עליה כאן היום. אז בקיצור, אנחנו מדברים על פאזל. אנחנו מדברים על פאזל שניתן לפרק אותו, ואנחנו מדברים על פאזל שניתן להרכיב אותו. אנחנו מדברים על פאזל שלא בהכרח מחייב אותנו לשמור על כל חלקיו. אני יכולה להחסיר חלקים, אני יכולה להוסיף חלקים, ותמיד תמיד אני אשאל את עצמי את אותן שאלות. בהינתן שאני מזהה את מקור ההשראה, נשארתי עם השאלות הבאות. א', מה עשית לה, או איזו מניפולציה הפעלת על יצירת סלש יצירות המקור, וב' ובעיקר, מה המטרה של... או מה הניע אותך לעשות את מה שעשית, זה בסוף מה שיקבע את טיבו של התוצר. אז אני רוצה לדבר קצת כאמור על השפעותיה של המונליזה, כפי שבאות לידי ביטוי בתקשורת החזותית הארדקור, מה שפעם קראו עיצוב גרפי, אני לא נכנסת כרגע לטרמונולוגיה. ושוב, אני חוזרת אל הפרסומת המצוינת זאת משנות ה-60, אגב פונה לקהל אמריקני, ויש לזה משמעות, אני לא אכנס. שילוב בין יצירה לבין דימוי, בין יוצר לבין שם. זו הכי יפה, זה הכי נכון. זו מייצגת את האומנות, זה מייצג את ההנדסה, וביחד הם בונים את תמונת העולם שאותה מבקשים לבנות עבורנו הפרסים של חברת פיאט. וכשאני מסתכלת בפרסומת הזאת של חברת פורד, אני מתחילה לשאול את עצמי, אוקיי, מה ההבדלים, לא בין מקורות ההשראה השונים, אלא בין המניפולציות השונות שאנשים שונים עושים על אותו מקור, על פניו לאותה מטרה, ההבדלים בין השניים נורא מעניינים, אני לא אעסוק בזה וכמובן לא אחלק ציונים. מונליזה כאמור היא פרזנטורית של יופי מושלם ושל איכות קלאסית. הבחירה כאן היא פשוטה לטוב ולרע. בחירה יפהפייה, בחירה קלאסית, חברת שנן. בחירה שהיא פשוטה לטוב ולרע, בין היתר מפני שהיא מייצרת חיבור שמותיר את שני המרכיבים בשלמותן וגורם לנו לעשות את המפגש, מה שנקרא, בעצמנו. לעומת זאת, מה שאנחנו רואים כאן עובד על מניפולציה מסוג אחר לחלוטין. הרבה פעמים אני אוהבת, ויסלחו לי כאן כל האנשים שבאים מן השדה הרלוונטי, לדבר על ההבדל בין תערובת לבין תרכובת, בין הותרת המרכיבים השונים אחד ליד השני, לבין יצירה של איזשהו תמהיל ביניהם. אז האמת היא שאני מוזמנת, מצדי כולכם מוזמנים, ללבוש את המונליזה עצמה. מן הסתם כדי להגיד על עצמי, כל אחד מכם על עצמו, שאני, אתם, הכי יפה, הכי קלאסית. ואתם תחליטו מי משתי האופציות הללו משיגה תוצאות טובות יותר, מתוחכמות יותר, בוחרות יותר. וזה לא קשור במונליזה, אלא במי שמנחס אותה ובאופן שבו הוא מנחס אותה. ואם היא הכי יפה, אז משהו על המרכיב המהותי לשיח תרבות בכלל, לשיח תרבות חזותית בפרט, לשיח תקשורת חזותית בפרט של הפרט. המשהו הזה נוגע בעניין של הציפייה, מה שקוראים בלעז expectation. חלק גדול מן התגובות שלי לדבר שאותו אני שומעת או רואה, ככל שהוא נוגע בשדה התרבות, הוא פועל יוצא של הנחות היסוד שאני מניחה לפני שאני באה אל אותו דבר, בין שאני שומעת אותו ובין שאני רואה אותו. אני כל כך מכירה את המונליזה, אני כל כך מצפה לראות אותה כמו שצריך לראות אותה, וזאת בגין העובדה שהיא מייצגת יופי אולטימטיבי, עד שתוך שנייה אחת שהיא לגמרי לגמרי מיידית, אבל לגמרי באותה מידה לא אוטומטית, אני מבינה שקרה לה משהו לא טוב, יחסית לנורמות יופי לצורך העניין בערביות. אבל אל דאגה, אם נשתמש במוצב האיכותי של החברה הזאת,
להתכווץ ולחזור להיות מונליזה. שוב, אנחנו מצפים למשהו, אנחנו מופתעים שאנחנו לא רואים אותו, ותוך כדי אנחנו מבינים את ההקשרים. והנה אני רוצה לדבר על הפרסומת הזאת, על הכרזה הזאת, אני לא אגיד של מי, אני מניחה שאתם יודעים של מי, ותכף אני אגיד. היות ואני כל כך יודעת, מכירה ומצפה, אז בהחלט ניתן להסתפק בפרט בודד. אני לא צריכה את היצירה המלאה. אני אפילו לא צריכה את הפנים המלאים, די לי בשפתיים עם קמצוץ החיוך, כדי לזהות את ולהמשיך את העבודה שמתמכת שוב על ידי הטקסט. האם היא האם של מקדונלדס, שאותו אני אוהבת בכל השפות. וגם בצרפתית, ז'ם. מונליזה אוהבת, ולכן היא מחייכת. הצרפתית אולי פחות. מלא לאכול פרה, אבל לשחוט פרה קדושה, זה כבר לא צחוק. בכלל הצרפתים נורא נעלבים בשמה של המונליזה, לעניין של אלבונות אני אדבר בהמשך. ואי אפשר בלי עיצוב של שערי מגזינים, אני נלך רק על שלושה, למרות שיש המון והם נורא מעניינים. למה חייכה מוניקה לוינסקי? שואל השער של הניו יורקר בשמונה בפברואר 1999, שנתיים אחרי שהעסק מתפוצץ. אני מניחה שפרנסי הניו יורקר הניחו שכולנו יודעים, בוודאי בעת הזאת, למה מוניקה לוינסקי חייכה. האם הם הניחו שאנחנו זוכרים את התשובה שנתן דושה לפשר החיוך שלה, או שכן או שלא? אם אתם שואלים אותי לגמרי כן, מפני שאני קצת מכירה את הלויופר וקצת מכירה את האופן שבו הם מניחים ידע מוקדם של הקוראים, של הקוראים של המגזין, של הצופים בשער. האם אנחנו מדברים כאן על מה שקוראים במקומותינו טעם טוב? אני משאירה את זה פתוח, אני לא בטוחה. ולמה במקרה הזה, למונליזה של גרינפיס, נגמרו הסיבות לחייך? שוב, התשובה בגוף השאלה, אני לא מתייחסת כרגע לתוספת של המילה רנסנס, לידה מחדש, לאונרדו איש אשכולות, לאונרדו איש רנסנס. ובכלל, מעניין לשאול איפה עומדים היום היחסים, שלא לדבר על יחסי כוחות די ברורים בין המערב, זאת שלא מיוצגת כבר על ידי צרפת, אלא על ידי אירופה כולה, אמריקה כולה, לבין סין, מעניין לבדוק את הכרזה הזאת אל מול היצירה של מורי מורה, מה קורה בסין, אחרי שדיברנו תופעות מסוימות ביפן, סין ויפן אינן אותה מדינה. ואפרופו סוגיית המקור מקוריות, הבעיה שלי, במרכאות או שלא במרכאות, עם השער הזה, שערו של האקונומיסט, אליכם הרואות מאוקטובר 2018, לא קשורה דווקא בשימוש המי יודע כמה במונליזה, אלא בעובדה, אפרופו החליפה, חליפת מאו לצורך העניין, שלפני משהו כמו 14 שנים, פה לשם 15 שנים, הקדיש הטיים את שער, את השער שלו באוקטובר, אותו חודש, ממש 14 שנים לפני, לאותו שילוב בין מונליזה לבין חליפת מאו, על מנת לדבר על מערכת יחסי הכוחות ההולכת ונבנית, אולי הולכת ונהרסת, בין המערב לסין, בין סין למערב. אז רק כדי לסבר את העין או האוזן, לגבי היות הסוגיה הזו, סוגיית מפתח, בכל שיח על תרבות, בכל שיח על תרבות חזותית, ובכלל זה בכל שיח על תקשורת חזותית, אבל זה נכון גם לסדות העיצוב האחרים, מאלו שנלמדים בפקולטה לעיצוב בחולון ובכלל. עניין אחד, שוב המונליזה. או כמו שאני אומרת הרבה מן הסטודנטים שלי, אם עוד פעם תשתמשו במונליזה, אני מתאיימת להתאבד בשידור חי. וכשגיליתי שלא אכפת למי אם אני אעשה את זה, עברתי לאיומים אחרים. כן, יש בעיה אם להשתמש עוד פעם במונליזה, או בסעודה האחרונה שתקף נראה. ובכל זאת, השאלה מה אתה עושה ועיקר למה, או מה הדרייב שלך ולאן אתה מגיע, היא שאלה שמותירה את העסק הזה פתוח. במקרה דנן, ההבנה שאקונומיסט, בתוך השדה הספציפי שמסגרתו פועל, הוא לא הראשון שמשתמש בדמות הזאת, ובשילוב בינה לבין חליפת מאו, על מנת לדבר נושא מסוים, היא, איך אני אגיד את זה בעדינות, קצת בעייתית. תלמידי עיצוב תעשייתי, תלמידי עיצוב מוצר, לא יודעים, יש כאן כאלו, חוץ מהשתיים שבגרו, לא שכחתי אתכם.
אם הייתה לי בעיה עם בגד הים וגופיית ותחתומי מונליזה שראינו קודם, אז המקרה הזה הרבה יותר מורכב. ולא רק מפני שהעתיק הזה עולה $3,200, שכר לימוד שנתי, תעשו את החשבון. למפגש בין היוצר, ליאונרדו, ליצירה, מונליזה, שעליו כבר דיברנו, חובר כאן מפגש נוסף בין יוצר אחר, ג'ף קונץ, ליצירה אחרת, תיקים שעוצבו עבור חברת לואי ויטון. וכך כולם חתומים על היצירה. לואי ויטון, ליאונרדו דה וינצ'י, ג'ף קונץ. אז של מי היא? של לואי ויטון, של ליאונרדו ואולי של ג'ף קונץ. ג'ף קונץ, שטוען לבעלות על היצירה, ביקש מסדרה של אסיסטנטים במחצית הראשונה של העשור הנוכחי, מנתם של המאה ה-21, להעתיק עבורו 35 יצירות מופת, אחת לאחת בצבעי שמן. לתוך היצירות שהועתקו עבורו, הוא נעץ מדף, על המדף הניח כדור זכוכית, שאליו הוא מתייחס כאל כדור בדולח, מן הסתם כחול, ואת כל התוצרים, 35 במספר, אתם רואים כאן את המונליזה, לצד תוצרים אחרים, הוא הציג בגלריה נחשבת, גלריה גרגוזיאן בניו יורק, 2015, and the rest is history. אז אפשר לדבר כאן שוב על שרשור, מליאונרדו לג'ף קונץ ואילך. אפשר לדבר כאן על כל מה שבין מחווה להשראה, ציטוט, ניחוס לבין זיוף. ובלואי ויטון מבינים משהו בזיוף, הם נורא עסוקים בסוגיה, כמו שאולי חלקכם יודע. אפשר לדבר כאן על עבודה בסדרה, ואולי על עבודה בסדרות, כי אנחנו לא מסיימים את העסק עם זאת, אלא די מהר פונים לזאת. אפשר לדבר כאן, אני רק זורקת רעיונות, על מרחבי תצוגה, כך למשל בחנות של לואי ויטון, ב-2017, תל אביב, out of all places, לא הייתי צריכה למצוא לפריז, ואפשר לדבר כאן על מרחבי הפצה. בסוף, סוף, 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 ג'ף קונץ חוזר, מה שנקרא למקום הפשע, על מנת ליחצן, או אם תרצו למכור את הרעיון שעומד מאחורי. וכך קראתי בהארץ, חודש אחרי. איש לא יעצור את הטרור האופנתי של ג'ף קונץ ולואי ויטון, טוב, זה נורא מורכב, ואפשר להתחיל עכשיו סמסטר. מה זה טרור? מה זה טרור אופנתי? מי הוא זה שיעצור או לא יעצור? העסק פתוח. אני כן רוצה להגיד למעט הסטודנטים שנמצאים כאן, בהינתן שהם סטודנטים לעיצוב, שזה לא יעבור במקומותינו. לקחת את המונליזה ולהדביק אותה בתור בול על, רק כדי שתצא אומן השיפוץ והצנרת, טוב. אל תפריע לעצמך, אבל הדרכים ליצירה הן כנראה אחרות. חמש הדקות שנותרו לי, אני רוצה להגיד משהו על היצירה האחרת. זה לא שלא הכנתי, זה לא שלא שלחתי מצגת מפורטת על, אבל תוך כדי הבנתי שאני אקדיש את עיקר הדברים למונליזה. ואני אעבור על היצירה הזאת, שגם עליה אני לא אדבר, למרות שהיא נורא חשובה, מפני שהיא נורא מוכרת, בעיקר מפני שאין לי זמן, כדי להציב שוב שתי שאלות, שנדמות לי עקרוניות, ככל שהדבר נוגע בעיצוב באשר הוא. אני מתחילה מעניין הנדושות, שאיתו יצאתי לדרך. ככל שהיצירה מוכרת יותר, כך היא על פניו מוכרת יותר. אבל ככל שהיא מוכרת יותר, כך בסופו של דבר יש מצב שתמכור פחות. כי כמו שאמרנו, שוב מונליזה, שוב סעודה האחרונה, שוב עלמות מאביניון פיקאסו, שוב מרלין מונרו של אנדי וורול. מצד שני, לכו תשתמשו ביפנית הזאת שאף אחד לא מכיר. את התמונה הזאת פגשתי לפני כמה שנים בספר שעניינו קיץ', והיא מעלה סוגיות נורא מעניינות בשדה הייצור, סוגיות שנוגעות בשאלה, שאלת המיליון דולר, מהו קיץ', ואז, למה קיץ' כל כך רע? קיץ' רע לשיטתם של המודרניסטים, קיץ' ממש לא רע לשיטתם של הפוסט-מודרניסטים, ועדיין השאלה הזאת מאוד מעניינת אותי, ובהקשר שלנו היא כרוכה באופן כזה או אחר, ומה שהגדרתי קודם בתור סוגיית נדושות. הסוגיה הנוספת שאני אתייחס אליה, ואני הולכת לדבר על צמד מילים שכבר הזכרתי, עניינה חילול הקודש.
את הכרזה הזאת פגשתי לראשונה בעיתון. האמת, בעיתונים. אחרי שהופיע, אני חוזרת לקרוא, כדי שילך יותר מהר, בשלטי חוצות בצרפת ובאיטליה, כולל במילאנו. ואחרי שהוגשה תביעה לבית המשפט במילאנו, בגין חילול הקודש. שלא תתבלבלו, העובדה שהתביעה מוגשת במילאנו, לא ברומא ולא בפריז, אגב, חברת בגדים צרפתית, לצורך עניין פריזאית, יושבת על ההבנה שיותר משנעלבנו בשם האמונה, זאת הייתה טענה שהופנתה לבית המשפט, אנחנו הכי הכי נעלבים בשם האומנות. ואם אתם שואלים אותי איפה בא לידי ביטוי החרפה הזאת של חילול הקודש, אז אני לשנייה אפנה את תשומת לבכם לעובדה שהגברים הומרו כאן בנשים, הגבר האחד שנותר מפנה אליי את גבו, ובעיקר חושף דל ישבן מסוכס, ואם לא די לכם בכך, תנסו לחבר בין החלק העליון של הגוף לחלק התחתון של הגוף, תגלו שהידיים לא תואמות את הרגליים, ותבינו שכנראה מאחורי השולחן קורים דברים נורא נורא מעניינים. אז מי אמר חילול קודש ולא קיבל? ובבקשה, העסק הזה מופיע כך, אני חושבת שסוגיית הנדושות סלש קיץ' מחד ואופציית חילול הקודש מאידך, שתיהן רלוונטיות לכל מה שדיברנו עליו כאן. אז כדי לסכם באמת את המהלך שבו התחלתי, ואפשר היה לפני 45 דקות למשוך אותו מבחינתי עד אינסוף, מונליזה אולי משועממת, באמת כמה אפשר לסבול את כל היפנים והישראלים ואלוהים יודע מה התרחנים שמצלמים אותה ומצטלמים איתה. אבל אם אנחנו לוקחים את העבודה שלנו בתור, ואני מדברת על הפקולטה לעיצוב, בתור מעצבים, בתור אנשים יוצרים ברצינות, אז אפילו לתיק הזה אפשר להכניס עוד המון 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 רעיונות. תודה ליאונרדו בשביל כל או עבור כל הרעיונות שלך, כך כתוב באיטלקית, תודה לכם על ההקשבה.